זה בניין של גינדי. תראו את האבן פה, איך היא מתפוררת. אפשר לראות, אתם רואים את כל הדבר הזה, זה מתפורר. כל האבנים הלבנות של הריפוי של המבנה בגינדי מתפורר. אתם קונים דירה ותראו מה קורה אחרי הגשם. כל האבן מתפוררת. אתם רואים את כל הקטעים הלבנים האלה? זה הכל חתיכות של אבן לבנה שמתפוררת בבניינים של גינדי. אתם רואים מסביב לכל המרפסת, איפה שלא תלכו יש חתיכות כאלה של האבן שמתפוררת. כל מקום האבן מתפוררת. איפה שאתם רואים שיש אבן לבנה, האבן הלבנה מתפוררת. זה האיכות של גינדי. אתם קונים גינדי והערכים מתפוררים. תראו מה זה. הכל מתפורר פה. גינדי תתעורר, האריח מתפורר, זה לא סתם.